הימים שבהם חי נוח היו ימים נוראים. בני אדם היו חוטאים ורעים. העולם כולו היה מלא אכזריות ופשע. בכל מקום שלטו הזדון והרשע. וירא אלוהים ויתעצב מאוד. לכן אני אשמיד את כל מה שבראתי, חיות, עופות ואנשים. אחסל אותם מעל האדמה בכוח, חוץ מאשר נוח. כי נוח איש צדיק וטוב לב היה, ונוח מצא חן בעיני אלוהים. נוח, תקשיב, נמאס לי כבר מהעולם המאפן הזה, אני הורס אותו, זהו, נשבר. אז בחייה תבנה לך איזו תיבה יפה, נוח. וכשתסיים, תכנס אליהם המשפוחס. חוץ ממכם, יהיו עוד תוספות. חיות, רמשים ועופות. שניים זכר ונקבה. אני אביא אליך לתיבה. ויעש נוח כאשר אלוהים ציווה, ויבנה את התיבה. והיא הייתה ארוכה, גבוהה ורחבה, כדי שיהיה מקום ומזון לכל החיות. כי המבול אמור היה להיות 40 ימים ו40 לילות. וכשגמר, אלוהים אמר, נהדר! ונוח קרא, כל החיות לעלות על התיבה. כל החיות להרים ידיים. כל החיות לשים ידיים על הראש. נוח אהוב, לא שכחנו איך בגשם ובסער. נוח מה? לתיבה אספת את חיותיה